המנהלות שעוקבות אחרינו, גם אחריי וגם אחרי גליה. החלטנו לעשות פה שיתוף פעולה מטורף, לא שמעתם כזה דבר בחייכם. כי גם לא היה כזה דבר בחייכם. נכון, לא היה כזה דבר. אז כל המטולטלות שהגיבו לי בתגובות של הסרטון שהן רוצות לבוא לרקוד איתי, היה פשוט אלפי תגובות. היה מאוד תגובות. בוא'נה, מה עושים? איך אני אכיל את כולם? אז עשינו שת"פ ביחד עם איב. ואנחנו הולכות להכין לכם סדנת ריקוד שהיא מיוחדת רק למטולטלות. אתם הולכות גם לקבל קיט למטולטלות, בנוסף לריקוד, אנחנו ככה מפנקות אנחנו מכינות לכם גם הפתעות, אז אתם לא באות רק לרקוד, זה לא כאילו רק ריקודים, אתם יוצאות מאיתנו גם עם מתנה שהיא מיוחדת למטולטלות ולטלטלים. זה מספר מקומות מוגבל, אנחנו סוגרות מקום שהוא ל-X מקומות, אז מי שתפוס את מקומה, תזכה. הסדנה מתאימה לכל הרמות, דרך אגב, לא רק לרקדניות מקצועיות, גם אם את מתחילה, נגיד טליה לא רקדנית בכלל. חרדות. אז כן, אז זה מתאים גם למתחילים. הריקוד הוא יהיה ברמת everybody. מתאים לכולם, רמה פתוחה. יהיה מושלם, אומייגאד! יאללה, בואו.